שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי. אני בר דדי ואני מאמנת להתמודדות עם חרדה, דיכאון, דפרסונליזציה ודה-ריאליזציה. והיום בסרטון אני הולכת לדבר על כאבי ראש. הרבה אנשים שסובלים מדפרסונליזציה, דה-ריאליזציה וחרדות, לפעמים גם דיכאון, סובלים ממש מכאבי ראש ולא יודעים למה, האם זה קשור או לא קשור, מאיפה זה יכול להגיע, למה זה מגיע. בואו נדבר על כל האופציות בסרטון הזה. אבל קודם כל בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. הרבה פעמים במצבים של דפרסונליזציה, דה-ריאליזציה, חרדות ודיכאון, יש כאבי ראש שחוזרים על עצמם שוב ושוב ושוב, ואנשים לא מבינים האם זה קשור למצב או לא קשור למצב. אז קודם כל כאב פיזי, כל דבר פיזי שאתם מרגישים, דבר ראשון, לכו לרופא כדי לשלול איזושהי בעיה רפואית. גם אם זה קשור למצב נפשי, אנחנו רוצים לשלול איזשהו משהו רפואי, על כל פנים, על כל מקרה. כי אנחנו לא יכולים לשלול את זה רק בגלל שאנחנו עם חרדות. יכול להיות שבנוסף לחרדות יש עוד משהו. אם כואבות לנו האוזניים, נלך לרופא לבדוק, אולי יש לנו דלקת באוזן. אז נכון שלחץ באוזניים יכול להגיע כחלק מהתסמינים של החרדות, אבל יכול להיות שיש לנו בכלל דלקת באוזן וזה לא קשור לתסמינים של החרדות. אותו דבר גם עם כאבי ראש וכל דבר פיזי. תמיד אני אומרת, תגשו לרופא, תשתלו משהו רפואי, בריאותי, פיזי, וכמובן לטפל בחרדות, בדפרסונליזציה, דה-ריאליזציה, בדיכאון, וזה כדי גם לטפל בכאב ובתסמינים האחרים. אז כאבי ראש, למה זה יכול להופיע? אם זה קשור לחרדות, דיכאון, דפרסונליזציה ודה-ריאליזציה, יש כמה דברים שאנחנו עושים שגורמים לכאבי ראש האלו. הדבר הראשון, הכי מוכר, ההגיוני, זה בעצם זה שהמוח שלנו עובד שעות נוספות. המוח שלנו הוא שריר, והוא עובד שעות נוספות עם מחשבות, עוד מחשבות, על עוד מחשבות. כל היום המוח שלנו כל היום עובד. לפעמים אנשים אומרים, המוח שלי ריק, שזה יכול להגיע אפילו למצב שהמוח פועל כל כך מהר, שאנחנו כל היום בחרדה. זה תדר גמא במוח, יש לנו 5 תדרים שהמוח עובד בהם. תדר גמא, שאז המוח עובד ממש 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 מהר. ואז אנחנו מרגישים כאילו אין לנו מחשבות, למרות שבפועל יש לנו המון מחשבות, יש לנו יותר מדי מחשבות, עד שזה כבר נראה כאילו אין לנו מחשבות בכלל. אז במצבים כאלה, בעצם כשהמוח עובד הרבה, ואנחנו כל היום חושבים, כל היום חוששים, כל היום במחשבות, כל היום זה, בעניינים, אנחנו מרגיש כנראה כאבי ראש, כי המוח עובד הרבה, וכנראה אנחנו גם נהיה מאוד עייפים, כי המוח שורף הרבה מאוד אנרגיה בפעילות שלו, בעבודה שלו. זה יכול להיות אופציה אחת לכאבי ראש. דבר נוסף שיכול לגרום לכאבי ראש, זה, תקשיבו טוב, כי הרבה אנשים עושים את זה במצב של חרדות או בלחץ, או דפרסונליזציה, דה-ריאליזציה, זה בעצם, מרוב שהם לחוצים, הם מותחים את השרירים פה. וזה מקרין לראש. שזה בעצם, או שהם נועלים לסטות במהלך היום, שבעצם השיניים נוגעות אחת בשנייה, שזה תנועה לא נכונה, תמיד צריך להיות איזשהו רווח קטן. אתם רואים, יש איזשהו רווח קטן. ברגע שאנחנו נועלים את הלסתות, אנחנו מותחים את השרירים פה של הלסת. זה גם יכול לגרום לשחיקת המפרק, זה יכול גם לגרום לדלקות. בקיצור, זה לא בריא. יכול לגרום לכאבים פה, וגם יכול להקרין לכאבים לראש. ולכן חשוב מאוד לשים לב שאנחנו לא נועלים את הלסתות, שאנחנו תמיד שומרים על איזשהו מרווח, שזה יהיה רופף. בעיקר אנשים לחוצים בדרך כלל נועלים את הלסתות מבלי לשים לב. דבר שני, שאנחנו לא שוברים לסת, שאנחנו לא שחקים על לסת שלנו מצד לצד, כי גם זה בעצם שוחק לנו את המפרק, זה גם תנועה לא נכונה ולא טובה. להזיז ככה את הלסת, לשבור אותה, בעצם מכירים שעושים כאילו טק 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 שמזיזים במהירות, וזה כאילו כמו, זה אז כזה אנחנו מרגישים את המפרקים שלנו, זה לא טוב. וחריקת שיניים, אם אתם חורקים שיניים גם באמצע הלילה, לא. ואם יש לכם את זה, אז פשוט לגשת לרופא, לבדוק, אם אתם צריכים לגשת, לבנות סד. בעצם יש סד בשינה שאתם שמים, שעוזר לכם למנוע חריקת שיניים. חריקת שיניים לא רק שלא טוב לפה, אז לכאבי ראש, זה מגיע מלחץ, אלא זה גם הורס לנו את השיניים. זה משייף לנו אותם שן בשן, זה ממש לא טוב. תשימו לב, גם אתם לדוגמה אוכלים את הבפנים של הפה, לפעמים או נושכים את זה, זה גם פעולה שנגרמת מחרדה, מלחץ, וזה גם לא טוב מבחינת המפרק, אנחנו מזיזים את המפרק בצורה לא נכונה, שזה יכול להקרין לנו כאבים לפה ולראש. אז הרבה פעמים אנשים שהם בלחץ, בחרדה, חוששים, מרגישים לא בנוח,
הרבה פעמים משחקים בעצם עם הלסת, הם מותחים כאן את השרירים, וזה מקרין לראש, ואז יוצר להם כאבי ראש. דבר נוסף שיכול לגרום לכאבי ראש, זה בעצם שהייה ממושכת מול המסך. אם אתם הרבה זמן במהלך היום נמצאים מול מסכים, טלפון, מחשב, טלוויזיה, לא טוב, מאוד לא טוב. משפיע על העיניים שלנו, יוצר לנו כאבי ראש, מסך כחול, התאורה הזאת, האור הזה, זה לא טוב, זה גם יכול ליצור הרבה כאבי ראש. דבר נוסף, עמידה ישיבה לא נכונה, או גם ישיבה מרובה, או ישיבה מרובה ולא נכונה. בעיקר אנחנו הרבה בטלפון, אנחנו תמיד נמצאים בטלפון כשאנחנו ככה שפופים, מתכווצים לתוך עצמנו, זה לא טוב, זה בעצם מותח לנו כאן את השרירים בגב, זה יוצר לנו כאבי גב שמקרינים לראש. תשימו לב, כשהעורף שלנו הוא בצורה לא טובה לאורך זמן עם הגב, זה יוצר כאבים שמקרינים לנו על הראש. אז תשימו לב גם לזה, ושימו לב גם למסכים, האם אתם הרבה זמן מול המסך. הפחתה של מסכים וגם רשתות חברתיות, גם זה יכול לגרום לכאבי ראש בגלל שזה מעלה את קצב פעילות המוח ושחרור דופמין וכל מיני. הדברים האלה יכולים לגרום לכאבי ראש. אז אם נפחית בזה, נפחית במסכים, נפחית ברשתות חברתיות, ננסה לנקות מחשבות, ואפשר לעשות מדיטציה כדי לעזור לזה. נשים לב שהגב שלנו והלסת שלנו והצוואר שלנו תמיד בתנוחות שהן טובות ובריאות, ולא בתנוחות שלוחצות על שרירים או מותחות אותם באיזושהי צורה. נשתדל לשלב יוגה כדי לעזור לשרירים בגב, בצוואר, לגוף להתחזק. לא כל היום נשב. כל הדברים האלה יכולים לעזור לנו ולהקל בכאבי ראש, שמגיע כמובן מחרדה, דיכאון, דפרסונליזציה, דה-ריאליזציה. דיכאון כמובן שזה עוד פעם זה אינדיבידואלי, כי זה תלוי מה אנחנו עושים, אבל הרבה מהדברים שאמרתי פה יכולים לקרות גם בדיכאון. תשימו לב, אם אתם יושבים בצורה כזו, כל היום מול הטלפון וכו', ובעצם לנסות להימנע למזער את הדברים כדי למזער את הכאב, וכמובן, לטפל במקור. מה מעורר את החרדה, מה מעורר את הדיכאון, דפרסונליזציה, דה-ריאליזציה, ולפתור את זה מהשורש. אני מקווה שהסרטון הזה נתן לכם מידע לקבל כאבי ראש, שכנראה שאתם סובלים מהם. יכול להיות שזה יוכל לעזור לכם. זה עדיין לא פוסל את זה שאתם הולכים לרופא לבדוק, לשלול עניינים פיזיים רפואיים. אבל בנוסף הדברים שאמרתי פה בסרטון יכולים גם לעזור לכם להקל, במידה וזה לא מגיע מעניינים רפואיים, אלא באמת זה מגיע אחד מהדברים שציינתי פה בסרטון. אם הסרטון הזה עזר לכם, אז תעשו לייק כדי שהוא יוכל לעזור גם לאחרים. מוזמנים להשאיר תגובה ולפרגן, וכמובן שאם עדיין לא לחצתם להירשם כמנוי, לחצו עכשיו להירשם כמנוי. כל יום שני עולה סרטון חדש בערוץ. וניפגש בסרטון הבא. ביי!